שלום לכולם, וברוכים הבאים לקורס מבוא לחומרה למדעים דיגיטליים להייטק. זה החלק הראשון של השבוע הראשון בקורס. אני יונתן אוסטרומצקי, ובואו נתחיל. אז מה מטרת הקורס שלנו? בקורס אנחנו נלמד את המבוא להבין, לתכנן ולנתח מערכות ספרתיות. ספרתיות זה דיגיטליות בעברית. הרעיון שלנו הוא להבין איך אפשר להשתמש במחשבים בשביל לעשות מה שמחשבים עושים. עכשיו, זה לא רק מחשב שולחני, זה כל דבר שהוא מחשב. כן, גם מערכות מקם שעוקבות אחרי טילים לדוגמה, חיישנים שמושתלים בכל מיני מקומות, כל דבר שהוא דיגיטלי. אנחנו נלמד את הכלים הבסיסיים, בעזרתם יהיה אפשר לתכנן מערכת מחשב. עכשיו, כמובן שאנחנו לא נוכל לתכנן מחשב מלא בקורס אחד, אבל אנחנו בסוף הקורס נבין איך הדברים בנויים, ונוכל להבין איך מחשב, גם מחשב מאוד מסובך, עובד, בגלל שהרעיון הוא אותו רעיון. בין מחשב קטן או מחשב קומפקטי וספציפי למשהו מסוים, לאיזשהו מעבד קטן למשהו שהוא עצום. אז הקורס שלנו מורכב מכמה חלקים, אפשר לחלק אותו בגדול לשלושה חלקים עוקבים. בחלק הראשון אנחנו נלמד את הכלים הבסיסיים, ספירה בבסיסים שונים, אלגברה בוליאנית, אלגברת מיתוג, דברים שהם קצת יותר, נקרא לזה טכני, אבל אנחנו נצטרך אותם להמשך הדרך. החלק השני, כמה שכאן בירוק, אנחנו נלמד את הלוגיקה ואיך אנחנו יכולים לתכנן ולנתח מערכות ספרתיות, זאת אומרת מערכות דיגיטליות. ובחלק האחרון של הקורס, בערך שתי הרצאות האחרונות, אנחנו נלמד על ממש מבנה המחשב המודרני. איך המחשב עצמו בנוי, ונראה שכל מה שלמדנו במהלך הקורס, כמובן צריכים להגדיל את זה, כן, זה משהו שהוא הרבה יותר מסובך, אבל הרעיון הוא אותו רעיון בדיוק, נרקם ביחד למחשב שאנחנו מכירים. סילבוס. אז השבוע אנחנו עושים איזושהי הקדמה כללית, נדבר על ייצוג מספרים בבסיסים שונים, ונתחיל קצת באריתמטיקה בינארית. שבוע שני אנחנו נמשיך עם אריתמטיקה בינארית בייצוגים בינאריים, ונתחיל אלגברה בוליאנית. שבוע שלישי אנחנו נראה אלגברת מיתוג, שהיא מאוד דומה לבוליאנית, בעצם מבחינתנו זה נראה שזה די אותו דבר בקורס הזה, ונעשה איזשהו מבוא למעגלים צירופיים חסרי זיכרון. שבוע רביעי, שימו לב, אנחנו עוברים לנושאים שהם קצת פחות טכניים וכבר קצת יותר תכנון ובדיקה וניתוח של מערכות. כן, צבע ירוק. אנחנו נתחיל לדבר על מעגלים צירופיים חסרי זיכרון ושיטות מינימיזציה. אנחנו בשבוע חמישי נמשיך עם המינימיזציה, נדבר קצת על השעיות, על יעילות. ושבוע 6, 7 ו-8, אלה שבועות שאנחנו נדבר על כל מיני סוגים של רכיבים, מחברים, מרבבים, מקודדים ומפענחים, לץ', דגלגים, רגיסטרים ומונים. בשבוע 9, בשבוע 9, אנחנו נדבר על מכונות מצבים סופיות, זה מכונות עקיבה סינכרוניות, זה אותו שם. זה נושא מאוד מעניין, שאפשר, החל משבוע 9 כבר ממש יהיו לנו את הכלים לבנות איזשהו מעבד קטן, ממש פרוצסור של מחשב. שבוע 10 אנחנו נמשיך עם המכונות עקיבה סינכרוניות, ושבוע 11 ו-12 אנחנו נדבר על מבנה המחשב. כן, זה הצבע האדום, מבוא למערכת הזיכרון, רום, זיכרון מצב מוצק, זה מה שנקרא SSD, ומבנה המעבד, איך המעבד בנוי, איך כל המחשב עובד ביחד. עכשיו, בשבוע 13 כתוב כאן מבוא למערכות הפעלה ולקלט פלט, אבל זה מואפר כי לא בטוח שנגיע לזה, ואם לא נגיע לזה זה בסדר. זאת אומרת, זה כמו, נקרא לזה איזשהו העשרה. אם יהיה זמן, אם לא, אז זה קורסי המשך. ספרות. אז הקורס מבוסס בעיקר על שני הספרים הללו. הספר הראשון זה של לנגהולץ, קנדל ומוט, Foundation of Digital Logic Design. במקור הספר יצא ב-1998, אבל יש מהדורה חדשה ב-2011. ויש לספר של גיא אבן ומוטי מדינה. גיא אבן הוא פרופסור גיא אבן אצלנו בפקולטה להנדסה באוניברסיטת תל אביב. Digital Logic Design, A Rigorous Approach, Cambridge Press. את הספר של גיא אבן ומוטי מדינה אפשר להוריד בחינם מהאתר הזה באינטרנט. כן, זה האתר שלהם ויש להם, נותנים גישה חופשית לספר שלהם. בנוסף, במהלך הסמסטר אנחנו נעבוד קצת עם סימולציות של מעגלים.
חלק מהרכיבים שנלמד, אז ממש נראה איך הם בתפקידים, מכניסים להם כל מיני אותות, הם עושים, מאבדים דברים ונראה מה יוצא. נעבוד עם שתי תוכנות עיקריות. התוכנת iCircuit זו תוכנה שהיא מאוד נחמדה בשביל להציג את הדברים בצורה אינטראקטיבית, אנחנו נעבוד איתה בהרצאות הרבה פעמים. אתם יכולים, מי שרוצה יכול להוריד אותה, כן, אני חושב שהיא עולה כסף פשוט. יש אותה לווינדוס, יש אותה למקינטוש, לאייפד, לא חייבים. יש את התוכנה נוספת שנקראת לוגיסים, שבתוכנה הזאת אתם תעבדו קצת בתרגול ותקבלו גם מטלה אחת או קצת יותר בשיעורי בית להשתמש בלוגיסים. זו תוכנה חינמית. כשנגיע לגשר אז המתרגלת יראו איך אפשר להוריד את התוכנה ולבנות איתה מעגלים. עכשיו, אם אתם רואים את ההקלטה הזאת אז אתם כבר יודעים שההקלטה נמצאת אונליין. כל ההקלטות של הקורס מסודרות לפי הסדר, בפלייליסט נמצאות בערוץ יוטיוב שלי, זה הערוץ. בנוסף, מדי פעם יהיו כל מיני סימולציות מעניינות שאני גם אעלה לשם. אתם מוזמנים לראות בזמנכם החופשי. אוקיי. אז אחרי הבירוקרטיה, מה זאת מערכת ספרתית? אני מזכיר, מערכת ספרתית זאת מערכת דיגיטלית. ספרתי זה דיגיטלי בעברית. מערכת ספרתית מכילה שכבות. החל מהשכבה של ה-Device, הרכיב הקטן ביותר, מה שמצויר כאן זה טרנזיסטור, שאומרים שיש נגיד במעבד מודרני 7 מיליארד טרנזיסטורים, יש 7 מיליארד רכיבים כאלה. אנחנו לא כל כך נטפל ברזולוציה הזאת, זה אבל הדבר הכי, נקרא לזה, מינימלי שאפשר להסתכל עליו בתוך איזושהי מערכת. מהטרנזיסטורים האלה אפשר לבנות מעגלים חשמליים, מהמעגלים החשמליים אפשר לבנות שערים לוגיים מודולים, ומודולים את המערכת עצמה, שזה ממש המעבד, השבב. אנחנו נדבר בעיקר על השערים ועל המודולים, זה מה שנעשה בקורס שלנו. אנחנו לא צריכים ידע מקדים על ה-Device ועל ה-Circuit, יכול להיות שפה ושם יהיו השערות, אבל זה, נגיד מראש שזה השערה, וזה לא חלק מהקורס. ועל הסיסטם אנחנו נדבר קצת כשנדבר על מבנה המחשב, אבל לא מבחינה שהיא נקרא לזה תכנונית, כן? אנחנו לא נלמד לתכנן סיסטם. בקורס הזה אנחנו מבוססים בעיקר על שתי השכבות כאן באמצע, על ה-Gate שזה שער לוגי ועל המודול שזה איזשהו רכיב. כל המושגים האלה זה בסדר אם אתם לא מכירים אותם, כמובן שאנחנו ניכנס ונדבר על זה בהמשך הקורס לעומק. דוגמה למערכות ספרתיות ודיגיטליות, אז כמובן שדיברנו על מחשב, אבל זה לא מוגבל רק למחשב. נכון, קודם כל היום יש לנו רכיבים או מכשירים נוספים, כמו טלפונים סלולריים, אייפדים, שהם גם בעצם מחשבים. אבל חוץ מזה, מערכות ספרתיות היום נמצאות בכל מקום. החל מדברים כמו אמזון, אלקסה, בשלט של רכב אפילו, זאת אומרת כל איזשהו שלט ששולח איזשהו אות, היום יש מיני שבבים, שזה בעצם מחשב קטן, בתוך כמעט כל רכיב, אפילו בבקרים של מעליות, היום הרי הכל ממוחשב. וכל הרכיבים וכל המערכות האלה מבוססים תמיד על אותו הרעיון, אותו הקונספט, שזה הקונספט של הקורס שלנו. אוקיי, אז עכשיו אחרי שסיימנו עם הרקע, נתחיל ממש לשחות בחומר. ונתחיל עם ייצוג מספרים בבסיסים שונים. אז בואו נעבור למחברת ונדבר על זה. אוקיי, אנחנו מתחילים עם הצגת מספרים במערכות ספרתיות. כלומר, מה זה בסיסי ספירה? בסיס ספירה, מסומן באות R, זה איך שאנחנו סופרים מספרים. הבסיס הטריוויאלי ביותר, R שווה ל-10, בסיס עשרוני או דצימלי, מה שאנחנו מכירים מבית ספר. כן? יש לנו 10 סימבולים, מ-0 עד 9, שמייצגים ספרות. מקום אני רוצה להמשיך לספור מעבר ל-9, אז אין שום בעיה, אנחנו יודעים. מוסיפים את ספרת העשרות, ואז 10, 11 וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה לא הבסיס היחידי שאפשר לספור איתו. בסיס נוסף לדוגמה, זה בסיס אוקטלי, ש-R שווה ל-8. בבסיס אוקטלי יש רק 8 סימבולים,
8 ספרות, 0 עד 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ו-7. אני רוצה להמשיך לספור, אז באותה צורה כמו בבסיס עשרוני, או ספרת עשרות, או במקרה זה ספרת שמיניות, 1, 0, 1, 1, וכן הלאה וכן הלאה. שימו לב ש-1, 0, כלומר 10 בבסיס 8, שווה ל-8 בבסיס עשרוני. אנחנו פשוט סופרים לפי סדר הספרות. בואו נראה בסיסים נוספים. בסיס נוסף חשוב הוא בסיס 16, שנקרא בסיס הקסדצימלי. כן, הקס זה 6 בלטינית. כאן יש לנו 16 סימבולים, מ-0 עד 9, אבל צריכים להוסיף עוד סימבולים, נכון? אז מתחילים לעבוד עם אותיות. אחרי 9 יש לנו את A, B, C, D, E ו-F, יחד ל-16. עכשיו, אם אני רוצה להמשיך לספור הלאה, אז באותה שיטה כמו בסיסים האחרים, 1, 0, זאת אומרת 10 בבסיס הקסדצימלי, 11, ממשיכים הלאה. שימו לב שכאן אנחנו ממשיכים אחרי 19, בנוסף, כן, אחרי 19 אנחנו לא עוברים ל-20. יש לנו 1, A, 1, B, 1, C, וכן הלאה וכן הלאה, עד שאנחנו מגיעים ל-1, F, ורק אז עוברים ל-2, 0. ממשיכים הלאה, עד 2, F, ואז 3, 0, וכו' וכו'. אוקיי, הבסיס הבא הוא בסיס בינארי, הוא הבסיס הכי חשוב שלנו בקורס הזה. בסיס בינארי זה בסיס 2. יש לנו רק שני תווים, 0 ו-1. אם אני רוצה להמשיך לספור אחרי 0 ו-1, אז באותה צורה עוברים לספרה הבאה בתור, ספרת במרכאות עשיריות, פה זה שניות, 1, 0, 1, 1. אם אני רוצה להמשיך לספור, עוברים לספרה הבאה בתור, כמו בבסיס העשרוני, ספרת המאות, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, וכן הלאה וכן הלאה, מוסיפים עוד ספרות לפי הסדר. עכשיו, בדרך כלל נהוג להציג באפסים את כל הספרות שלא משתמשים בהם, פשוט שזה יהיה מסודר. אפשר לעשות את זה גם בעצרוני, נכון, 003 זה בעצם מספר 3, או 007 זה 7, או ג'יימס בונד. כן. עכשיו, בואו נראה קצת הגדרות על בסיס בינארי. נשתמש בהמשך. יש לי כאן מילה בינארית, מילה זה גם מספר בבינארית, ככה אומרים את זה, עם 8 ביטים. כל ביט הוא או 0 או 1. ככה נקרא ביט, ביט זה ספרה אחת. כאן יש לנו 4 ביטים, כאן יש לנו 8 ביטים. עכשיו 8 ביטים, אולי אתם מכירים את המושג, זה נקרא 1 בייט. ולמי שזה נשמע מוכר, אז אתם צודקים, זה בדיוק אותו בייט כמו במחשב, שסופרים גודל של קבצים. קילו בייט זה מוגדר כ-1024 בייט. מגה בייט זה 1024 קילו בייט. וג'יגה בייט זה 1024 מגה בייט. טרה בייט זה 1024 ג'יגה בייט וכו' וכו'. לפעמים כותבים קילו בייט מגה בייטים בגדול. שימו לב ש4 ביט נקרא גם ניבל, ועוד שתי הגדרות חשובות, יש לנו את ה-LSB ואת ה-MSB. LSB זה ה-Least Significant Bit, זה הספרת אחדות, זה הספרה ששינוי שלה הוא הכי פחות משמעותי. MSB זה ה-Most Significant Bit, זה ספרה שהשינוי שלה הוא הכי משמעותי, זה ספרת המאות, אלפיות, הדבר הכי גדול שיש במספר. יש D בסוגריים בקטן, כי ההגדרה הזאת נכונה לכל בסיס, ואז פשוט במקום B שזה ביט, יקראו לזה D שזה דיג'יט, ספרה באנגלית. אלה ההגדרות שלנו, הנה כאן אני משנה ל-B גדול, כי ככה נהוג בדרך כלל לכתוב את זה, תלוי במוסכמה. אוקיי, אז בואו נמשיך, ונראה איך אנחנו עוברים בין בסיס לבסיס. נתחיל עם מעבר בין בסיס כלשהו לבסיס עשרוני והפוך. לפני זה בואו נגדיר איך אנחנו כותבים מספר במערכת פוזיציונית. מערכת פוזיציונית זה מערכת שבה יש לכל מיקום של ספרה משמעות אחרת. אז נכתוב את ההגדרה, N זה מספר, R זה הבסיס, זה שווה לסט של ספרות או של ביטים, תלוי אם אנחנו בבסיס בינארי או רגיל, מה-MSD עד ל-LSB או MSB ל-LSB, שה-BI, כל ספרה כזאת, נמצאת, משייכת לבסיס שלנו, מ-0 עד ל-R-1. אם אנחנו בבסיס בינארי, אז זה 0 ו-1, בסיס אוקטלי שזה 8, אז נהיה מ-0 עד 7, כן?
בבסיס דצימלי. אנחנו נהיה מ-0 עד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 עד 9. בסיס אקסדצימלי, אז אנחנו נהיה עד F, נכון? זאת אומרת 0 עד 9, ואז A, B, C, D, E, F. אוקיי. איך אנחנו מציגים מספר מכל בסיס, R כלשהו, בעזרת או על ידי בסיס עשרוני? משתמשים בנוסחה הבאה. המספר שלנו יהיה שווה לסכום של i שווה ל-0 עד n-1 של bi כפול r בחזקת i. בואו נראה דוגמה ואז נבין שהנוסחה הזאת היא די טריוויאלית והיא תמיד עובדת. אז נתחיל עם דוגמה עשרונית. 154 בבסיס עשרוני זה שווה ל-154. בואו נשתמש בנוסחה פשוט לראות שזה עובד, זה עובד תמיד, גם בבסיס עשרוני. אז אני פותח לפי הנוסחה, זה 1 כפול 10 בריבוע, ועוד 5 כפול 10 בחזקת 1, ועוד 4 כפול 10 בחזקת 0, נכון? פשוט אני מציב בנוסחה bi r בחזקת i, זה שווה ל-100, ועוד 50 ועוד 4, שזה 154 בבסיס 10. זה ממש כמו שלמדנו בבית ספר על ספרת האחדות, עשרות, מאות. אבל בואו נראה דוגמה בבסיס אחר, 132 בבסיס 8. בדיוק באותה נוסחה אני יכול להשתמש, זה 1 כפול 8 בריבוע, ועוד 3 כפול 8 בחזקת 1, ועוד 2 כפול 8 בחזקת 0, וזה שווה ל-64, ועוד 24 ועוד 2, וזה שווה ל-90. זאת אומרת ש-132 בבסיס 8 שווה ל-90. אותו דבר בבסיס בינארי, 101 בבסיס בינארי, שווה ל-2 בחזקת 2, ועוד 0 כפול 2 בחזקת 1, ועוד 2 בחזקת 0, וזה שווה ל-5. בואו נראה איך מרחיבים את הנוסחה הזאת למקרה של שברים. אז הרחבה לשברים. הנוסחה היא אותה נוסחה בדיוק, במקום אבל להתחיל מ-i שווה ל-0, מתחילים מ-i שווה למינוס m. m זה הנקודה העשרונית והמספרים שבאים אחריה. בואו נראה דוגמה. 132.4 בבסיס 8. אז זה שווה ל-1 כפול 8 בריבוע, ועוד 3 כפול 8 בחזקת 1, ועוד 2 כפול 8 בחזקת 0, שזה 2, פשוט 2. אני לא מפסיק כאן אבל אני ממשיך. ועוד 4 כפול 8 בחזקת מינוס 1. זה שווה ל-64 ועוד 24 ועוד 2 ועוד חצי, שזה 90.5 בבסיס עשרוני. אז בואו נכתוב את המספר, גם עם שברים, פשוט עד b במינוס m. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים איך לעבור מכל בסיס אל בסיס עשרוני. בואו נראה איך עושים את זה בצורה הפוכה. מעבר מבסיס עשרוני, דצימלי, אל בסיס כלשהו. אז את השיטה הזאת אנחנו עושים על ידי מה שנקרא חלוקות חוזרות. בואו נראה דוגמה ונבין מה הולך כאן. יש לי 53 בבסיס עשרוני, אני רוצה לדעת כמה הוא בבסיס בינארי. אז מתחילים לחלק תמיד בבסיס. 53 לחלק ל-2 שווה ל-26, שימו לב אנחנו תמיד כותבים פה מספרים שלמים, עם השארית. השארית היא 1. וממשיכים. 26 לחלק ל-2 זה 13 עם שארית 0. 13 לחלק ל-2 זה 6 עם שארית 1. 6 לחלק ל-2 זה 3 שארית 0. ו-3 לחלק ל-2 זה 1 עם שארית 1. נשאר 1 לחלק ל-2 שווה ל-0. כשמגיעים ל-0 אנחנו מסיימים. ואז מסתכלים מלמטה עד למעלה. למטה זה MSB, למעלה זה LSB, כמו החץ פה שציירתי. וזה המספר הבינארי. זאת אומרת ש-53 בבסיס עשרוני זה 1, 1, 0, 1, 0, 1 בבסיס בינארי. אוקיי, עכשיו בואו נראה דוגמה נוספת. 15,247 בבסיס עשרוני, ונראה כמה זה בבסיס 16 אקסדצימלי. אותה שיטה בדיוק, לוקחים את המספר 15,247, מחלקים ב-16, שווה ל-952, שארית 15. שימו לב ש-15 זה F, אנחנו צריכים לכתוב את זה בבסיס 16, כי אנחנו רוצים ספרה שהיא בבסיס 16 בסופו של דבר. ממשיכים, 952 לחלק ל-16 זה 59, 8 ב-16 עם שארית, 59 לחלק ל-16 זה 3 עם B בבסיס 16, 3 לחלק ל-16 זה 0, שארית 3, סיימנו. עוד פעם, MSD ל-LSD, פה זה D כי זה דיג'יט, 15,247 בבסיס
עשרוני זה 3B8F בבסיס 16. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים איך לעבור מכל בסיס אל עשרוני, וגם מבסיס עשרוני אל כל בסיס אחר. בואו נדבר אבל על כמה הערות. אז הערה ראשונה, עבור שבר מפצלים את המספר. החלק השלם נחשב על ידי חלוקות חוזרות. החלק השברי נחשב על ידי מכפלות חוזרות. שיטה דומה אבל הפוכה. בואו נראה דוגמה. ניקח 53.761 בבסיס עשרוני. כמה זה שווה בינארי? אז את החלק של 53 השלם כבר חישבנו לפני רגע בדוגמה, ראינו שזה 110,101 בבינארי. עכשיו אנחנו נבצע את אותה פעולה על השבר. כאן אנחנו צריכים לכתוב חלק שלם במקום שארית ומתחילים להכפיל במקום לחלק. הנה, 0.761 כפול 2 שווה ל-1.522, 1 זה החלק השלם. מורידים אותו את חלק השלם וממשיכים. 0.522 כפול 2 זה 1.044, 1 זה חלק השלם, ממשיכים. 0.044 כפול 2 זה 0.088 עם חלק שלם 0, 0.088 כפול 2 זה 0.176 עם חלק שלם 0, 0.176 כפול 2 זה 0.352 עם 0 חלק שלם, 0.352 כפול 2 זה 0.704 עם 0, ממשיכים הלאה, שימו לב בשלב מסוים אנחנו מקבלים עוד פעם 1 חלק שלם, ואז מעיפים את האחד, ממשיכים רק עם החלק הלא שלם, ושימו לב שיכולים להיות פה אין סוף ספרות, כמו שקורה לנו במספרים עשרוניים, לדוגמה פאי, שיש אין סוף ספרות 1 נקודה. אז במקרה הזה קיבלנו שהמספר הזה, 53.761 בעשרוני, שווה ל-110,101 נקודה. 11,000,010 וממשיך עד שבשלב מסוים נמאס לנו לרשום. כמו שקורה בעשרוני, לפעמים אנחנו נקבל שלב מסוים שממנו הכל ממשיך להיות אפסים, ואז זה אומר שהמספר הוא פשוט נגמר שם, כמו לדוגמה חצי. חצי יהיה 0.5. הערה 2. בעזרת חלוקות ומכפלות חוזרות ניתן לעבור מכל בסיס אל כל בסיס, אך הרבה יותר אינטואיטיבי לעבור דרך עשרוני. זאת אומרת, אפשר לעבור מבסיס כלשהו לבסיס כלשהו אחר על ידי שיטת חלוקות או מכפלות חוזרות. אבל הרבה יותר אינטואיטיבי אם יש לי בסיס כלשהו, קודם כל ממנו לעבור לבסיס עשרוני בעזרת הנוסחה עם ה-R בחזקות שראינו מקודם, ואז כשיש לי את המספר העשרוני להשתמש במכפלות או בחלוקות חוזרות בשביל לעבור לבסיס החדש. אחרת זה עלול מאוד לבלבל. אלא אם כן, יש מקרה אחד ששם מאוד קל לעבור מבסיס לבסיס, שזה המקרה של הערה 3, פרט למקרים של הערה 3. הערה 3 אומרת, כאשר הבסיסים הם חזקה אחד של השני, ניתן לעבור ישירות על ידי החלפת כל ספרה בספרה מהבסיס הבא. בואו נראה למה אנחנו מתכוונים. אז ניקח דוגמה, 62 בבסיס 8, כמה זה בבינארי? אז קודם כל אני כותב, שימו לב, את כל הספרות אחת מול השני. 0 עד 7 שווה באוקטלי ל-0 עד 7, ובינארי 0, 0, 0 עד ל-1, 1, 1. עכשיו, אני לוקח את המספר 62, פשוט מחליף 6 בספרות שלו בבינארי, ו2 בספרות שלו בבינארי לפי הסדר, וזה מבטיח לי שאני קורא את המספר הנכון. במקרה שלנו, 6 זה 1, 1, 0, 2 זה 0, 1, 0, אם אני רושם אותם אחד אחרי השני, אני מקבל את המספר הנכון. שימו לב רק שחשוב לזכור לרשום גם את האפסים לפני המספר הנכון. זאת אומרת, 2 בבינארי זה 1-0, אבל בגלל שאני עובד פה על חזקת 8, אני צריך 3 ספרות, אז זה יהיה 0-1-0. בסדר? אני צריך לקחת תמיד את מספר הספרות המקסימלי. נגיד בבסיס 16, שהוא גם חזקה של 2, אני צריך לקחת 4 ספרות. אז אם היה לי 2, אני צריך לכתוב 0-0-1-0. אוקיי? במקרה של FA זה פשוט יוצא מה שכתוב כאן, 1-1-1-1, 1-0-1-0. אוקיי, סיימנו עם ייצוג מספרים בבסיסים שונים, אנחנו יודעים עכשיו פחות או יותר מי נגד מי, ובזאת סיימנו את החלק הראשון של השבוע הראשון. בחלק הבא אנחנו נראה איך אפשר לקחת בעיקר את הבסיס הבינארי, שהוא הבסיס
משתמשים בו בעיקר במערכות ספרתיות, נראה למה משתמשים בו במערכות ספרתיות, ונראה איך אפשר לעשות פעולות אריתמטיות בסיסיות, חיבור, חיסור, כפל, דברים כאלה. אז עד הפעם הבאה, תודה רבה לכולם ולהתראות.